חיכיתי עד הבוקר, רק לשמוע שוב את הקול שלך. כמה זמן קצר, כמה אתה יקר, לבלות איתך, כמה אני רוצה, בלי שתגיד דבר לאהוב אותך. שלום לכולם, שמי זאב קסו, עורך דין, אני ראש תוכנית יוצאי אתיופיה בקריה האקדמית אונו, עבדכם הנאמן, מי שייסד את התוכנית יוצאי אתיופיה בקריה בשנת 2021, עבדכם הנאמן. מפתיחת התוכנית עד היום יש למעלה מ-1,300 בוגרים ובוגרות מוסמכים ומוסמכות שמשולבים בשוק העבודה בישראל, אני מאוד שמח. בנוסף יש לנו היום באמת בזמן נתון כמעט 800 תלמידים שלומדים בכל הפקולטאות שונות, בכל המסלולים, תואר ראשון, שני, בקריה האקדמית אונו. אני שמח מאוד לשיתוף פעולה של פרויקט הלאומי. באמת, אני יכול להגיד לכם, אני שותף מלא בפרויקט הלאומי, מסיבה אחת פשוטה. כי בעצם בסופו של דבר, מה שאתם עושים, אני ממשיך את מה שעשיתם בתחילת הדרך, כי אתם נותנים לחבר'ה האלה, לצעירים האלה, שלושה דברים אני חושב שהם החשובים. אחד, לחלום. קודם כל שיחלמו. אחרי שחולמים אתם נותנים להם את האפשרויות להגשים את החלום. זה אומר, אתם נותנים מה שנקרא תגבור לימודים במקצועות שהם קריטיים, מקצועות שהם חשובים. בלי המקצועות האלה, בלי תגבור לימודים, 5 יחידות, 4 יחידות מתמטיקה ופיזיקה, כימיה, אנגלית וכו'. בלי הדברים, בלי תגבור בקורסים האלה, יותר נכון במקצועות האלה, קשה מאוד לעבור את הבחינה בבגרות. לכן מה שאתם עושים, אתם עושים לנו הכנה. אני יכול להגיד לכם, כמי שמקבל את הבוגרים שלכם בסופו של דבר, סטודנטים יותר נכון, הילדים שעברו דרככם, משלב הראשון עד שלב הסופי, שהם באים מוכנים כבר לאקדמיה, הם כבר יש להם מודעות לאקדמיה, ויש לא יותר מזה, אני יכול להגיד לכם גם, הם מוצלחים באקדמיה. באמת זה מה שחשוב, וזה חשוב, הנושא הזה חייב להמשיך, צריכים להמשיך. אתה יודע מה? אם אתם יכולים להקפיל את זה עוד יותר טוב, כי באמת, אגיד לכם למה? כי אתה מקבל סטודנט משנה ראשונה כבר מוכן, בשנה ראשונה כבר אתה מקבל אותו, כבר מוכן, מכל הבחינות, מבחינת הבגרות, מבחינה אקדמית, מבחינת השפה, מבחינת המנטליות, אתה מכין, אתה מקבל אותו כמעט סטודנט מוכן, וזה מה שחשוב. אני מברך על התוכנית, אני מברך על הפרויקט, אני מברך על התכנים שלכם, על המאמצים שאתם עושים. יישר כוח. כמו שאני עומד ומדבר, שהמרצים מדברים, הם לא כותבים. לכן, מה שלימדנו אתכם, בזה שתכתבו את מה שאתם שומעים, זה יעזור לכם גם כשאתם תגיעו לאוניברסיטה. זה חלק מהמהות של התוכנית הזאת. לכן, אני רוצה להודות לכל מי שעזר ותמך וקידם לכינוס של התוכנית הזאת, לכינוס של היום. בראש ובראשונה אני רוצה לומר תודה לגוף מפעיל שעשה מעל מעבר לעזור, לתמוך ולקדם את הילדים, ולנעמה, לאילנה, ויש גם צוותים נוספים שנמצאים ברמת השטח, רכזים, מנחים. תודה רבה לכם על העבודה שעשיתם. חשוב לי לציין, יש לכם כמה תוכניות באמת טובות ומצוינות. אני אמרתי את זה גם בתחילת הדרך וגם עכשיו אני אומר. הנושא נוסף שהוספתם בשנים האחרונות הוא הנושא של תיעוד. מה שהיינו ילדים בבית הספר, בכיתה ח' היינו צריכים לעשות עבודת שורשים. מה שוויתרו שם, ומה שאתם עושים במסגרת התיעוד של תלמידים בשם שנה שלמה, הם מראיינים את ההורים שלהם, לומדים, קודם כל לומדים על ההורים שלהם. עד עכשיו היה נתק מוחלט בין מה שההורה עבר, בין מה שאנחנו כהורים עברנו לבין הילדים שלנו, כמעט אין קשר.
ומה שאתם עושים כרגע, אתם מחברים את הילדים לשורשים של ההורים שלהם. תבינו, כי זה קשה מאוד לעשות את זה. כי למה? כי ילדים כבר גדלו בארץ, נולדו בארץ, פחות מעניין אותם, אבל הצלחתם לחבר בין ההורים לילדים במסגרת מה שנקרא תיעוד, זה הישג. הישג. זה נותן א', ביטחון עצמי לילדים. 2, הילדים כבר יודעים מה ההורים שלהם עברו, מה עשו באתיופיה, מה התפקיד שלהם באתיופיה, האם היה, איזה תפקיד היו ההורים, באיזה מעמד הם היו, איך היה המסע, ואיך נקלטו בארץ. כל החיים, בכלל, כל החיים שלהם, כל מרכב החיים של ההורים שלהם, הם מתעדים את זה, זה כל כך מבורך, זה כל כך מבורך. למה? זה נותן ביטחון עצמי לילד. הילד יודע עכשיו יותר ממה שהיה יודע לפני כן. כי 2, זה נותן קשר להורים. הילדים וההורים, ההורה יושב מספר לילד, הילד יושב וכותב ומתעד, הוא בוטח בפניו הרבה דברים חשובים. א', יודע על התרבות שלו, על המורשת שלו, יותר מזה יודע מה עבר ההורה שלו, ההורים שלו מה הם ומה הם עסקו, ומה הם עוסקים, מה הם עושים ומה עשו. יותר מזה, אחר כך לקחתם את כל התיעוד הזה, אתם עושים מין חוברת, ואתם מחלקים את זה לכל אחד ואחת למשפחה, זה כל כך נהדר, זה כל כך יפה, אני חושב שיכול גם ללמד, אני חושב שגם יכול להיות טוב גם לבית הספר, גם למורים ולמורות שיוכלו גם ללמוד מהספר הזה, מהתיעוד הזה, וזה כל כך מבורך, אני מברך על כך. תודה רבה לכם. אני חושב, שאר התוכניות, אני יכול להגיד לכם כמה תוכניות שאני מאוד מוחסם מהן, ביניהם מה שנקרא מצוינות. הדברים החשובים, זה כל כך חשוב שהדברים האלה, יש לנו ילדים כישרוניים, יש לנו הרבה ילדים באמת מוכשרים, אבל לא מצאו מסגרות שבאמת יכולים לבטא בהם. עד שבאמת הפרויקט הלאומי בא, ירים את זה, זה כל כך חשוב. ברמה ארצית להפגיש את הילדים האלה וללמד אותם ולהכשיר אותם, כל אחד באמת במה שהוא יכול, בכישרונות שיש לו, וכל כך מבורך. בזכות הדברים האלה אני יכול להגיד לכם שהחבר'ה האלה יסיימו את הצבא, יגיעו לצבא, יגיעו לאוניברסיטה, הם כבר מוכנים, הם כבר יודעים, מבחינה אקדמית הם כבר מוכנים, יכולים להתחיל ללימודים. מבחינה אקדמית נתתם להם כמו שצריך, מבחינה פדגוגית כמו שצריך, שיעורי עזר, תמיכה במקצועות מאוד מאוד חשובים שבלעדיהם אין בגרות, וזה מאוד שמח, ותודה רבה לכם, ואני מאוד מעריך, ואני שותף שלכם. אני, מבחינתי, אני חלק משלכם. תודה רבה. טוב, אני רח חביב, אני מנהל אזור של אזור הצפון. היום אנחנו נמצאים במכללת קריית אונו, כנס של תיעוד. זה למעשה פרי עבודתם של התלמידים שעבדו במהלך השנה. תיעדו, ראיינו את המבוגרים, ההורים, קרובי משפחה, על העלייה, הן דרך סודאן והן דרך אדיס. למעשה הכנס הזה הוא למעשה הוא התוצר של כל מי שהשתתף, כדי שידעו מה שהם עשו ויראו את הספר גם שיוצא. ולכן מאוד מאוד חשוב הכנס דווקא שזה גם במכללה, משהו שהוא מעסיק פעמיים כיתות, גם הם למעשה חשופים למכללה, למוסד אקדמי, וכמובן כל ההרצאות שהם ספגו וכל הדוברים, הרעיון של מה לחלום וכן הלאה, הבסיס יכול להיות כשאתה מכיר את הבסיס שלך, הוא יהיה יותר טוב מהדבר שהוא יכול לבנות אותך בהמשך. לכן זה היה מאוד חשוב. אני יוצא מבית הכנסת שהוא קצת מוגבר מעל לחצר, ואני רואה משפחה עומדים עם הלחם והבירה ומסתכלים עליי כאילו שאני סגנו של המשיח. אנשים באים רק כדי לגעת לי. ואז ניגש אליי מישהו, מושך אותי בחולצה, מעביר אותי מאחורי בית הכנסת, כי יש שם שני שומרים שאחר כך מודיעים מי דיבר עם האורחים האלה, ויש לו רק בקשה אחת. הוא אומר לי, אל תשכחו אותנו. אתם בירושלים, אל תשכחו אותנו. הוא הספיק להגיע דרך סודאן לישראל, הספיק לשרת בצה"ל, כבר יצא לפנסיה צבאית ויש לו משפחה יפה,
באשדוד. אז הציונות של יהודי אתיופיה והמסירות של יהודי אתיופיה, אני גם קראתי בדיווחים שנכתבו בספר, זה הופיע כמעט בכל אחד מהסיפורים שאתם רשמתם מפיהם של הוריהם וסביכם. אז מה שאני מאחל לכם שתמשיכו ושיבואו בעקבותיכם עוד רבים שימשיכו, ותמשיכו גם להפיץ את הדברים. למה זה חשוב? יופי. קודם כל, אני במסגרת הלימודים שלי כראש תוכנית עשיתי מחקר עד כמה ילדים מחוברים לשורשים. לקחנו כיתה שלמה, לימדתי אותם, חילקתי אותם לשתי קבוצות. המטרה הייתה עד כמה אתם מחוברים לשורשים ולערכים שההורים שלנו הביאו אותם. אני יכול להגיד לך, לצערי, הרבה לא מחוברים לשורשים ולערכים של ההורים. ולכן, מה שאתם עושים, אתם מחברים אותם לאותם הערכים שההורים שלנו באו, ואני באתי ממנו. ואני רוצה שגם הילדים שלו ילכו באותם הערכים. ולכן, יש הורים שלא יכולים להעניק את הערכים האלה, לא בגלל שבאמת לא יכולים, אלא אין להם את השפה. יש בעיה של שפה. הילדים שלנו דוברי עברית, לא כל כך שולטים באמהרית, וההורים שלנו רק שולטים באמהרית ואין להם עברית, ולכן יש להם קצר. ומה שאתם עושים פה זה דבר מאוד מאוד מבורך וחשוב. וזה יחזיר את הילדים האלה לשורשים. וזה יחבר את ההורים וילדים לשורשים. ולכן התיעוד הזה מאוד חשוב, אני מברך על כך. וזה חשוב. ואתם כבר במסלול האקדמי. יהיה רצון שנזכה בעזרת השם לראות אתכם בעתיד פה, ואני מברך אתכם שלכם בהצלחה לכולם, ויהיה לכם המון המון בהצלחה. תראו, יש מלא תוכניות שלכם, שתי תוכניות שאני לא אוותר עליהן. אחד, מצוינות. 2, נושא של תיעוד. כל מה שקשור לתיעוד. כי אלה השורשים שאני רוצה שהילד שלי ידע. הילד שלי, גם הביטחון העצמי של הילד, זה בא משם. ברגע שיש לו ידע על ההורים שלו, על מעמד ההורים, מה עשו ההורים, אני יודע מספיק על ההורים, זה נותן לילד ביטחון עצמי. ולכן, על שני דברים האלה, תראה, הייתי רוצה לשכנע אותו שישקיע בפרויקט הלאומי, למה שהוא עושה. אבל אם יבקשו ממני, יאלצו ממני לבחור, אז אני חושב, תוכנית מצוינות, הייתי לא מוותר, ותוכנית של תיעוד עם בני הנוער האלה, לא הייתי מוותר. כי למה? על זה יקום דבר, על זה ייפול דבר. כי השורשים האלה הם שורשים חשובים. הילדים האלה צריכים לגדול עם שורשים, עם תרבות, עם מורשת. אחרת הם פשוט, אם לא יהיה להם, גם אם אתה יגדלו בלי שורשים, הם יגדלו בלי כלום, אבל לא יהיה להם ביטחון עצמי, לא יהיה להם במה להיאחז. ולכן זה הכי חשוב. למה אנחנו אומרים כל הזמן, במסגרת הלימודים שלנו, אנחנו אומרים תמיד לחזק את הזהות. הזהות היא חשובה, היא מאוד מאוד חשובה, להרבה דברים. ולכן, מה שאתם עושים במסגרת, מה שנקרא תיעוד, הוא מאוד מאוד חשוב. אבל ודאי שלא הייתי מוותר על האחרים, אבל אם תאלץ אותי לבחור מהם ברירה, אז אני הייתי בוחר בשניים האלה, וזה חשוב. כל היחידות פתוחות לנו. לא בזמננו שרציתי להיות בקומן ואמרו לי אתה לא יכול להיות כי יש לך משפחה באתיופיה. היום הכל פתוח. וכדי להגיע לכל היחידות האלה זה השכלה. ההשכלה זה השילוב השני שלנו. ככל שאנחנו נגיע להשכלה, היום זה השכלה איכותית. מהי ההשכלה איכותית? הנושא של לימוד של מהנדסים וכל מה שקשור, אני לא אכנס לכם כל הדברים האלה. ככל שאנחנו נגיע לשם, יש לנו את האפשרות. לסיכום, מתוך ההיכרות האישית שלי ובתוך הפרויקט הלאומי, בתוך המעקב ושיתוף הפעולה שנוצר, שיתוף פעולה כדרך אגב מצוין, לנו קוראים לזה אקדמיה לצעירים. כשאנחנו מביאים אתכם לפה לצעירים, אנחנו קוראים לזה אקדמיה לצעירים, אתם קוראים לזה בשמות שונים של ספייס וכו'. כל כך יש תוכניות מרתקות. אחת התוכניות שנחשפתי בהן זה אנגלית מדוברת. כי העידן הזה נדרש לסטודנטים, יותר נכון לילדים, שחשוב
לא מספיק לקרוא, כולנו יודעים שורה באנגלית, נדע מתישהו, אבל החשוב גם לדבר אנגלית ברמה טובה, שאני יכול לתקשר צד השני, שמי שידבר איתי, לא צריך לכתוב לו עמוד וחצי, מספיק שאני מתקשר איתו בשפה מה שנקרא טובה, זה אומר מי אני ומה אני, ולכן זה חשוב. ומה שאתם עושים, כל התוכניות האלה לנוער, בני נוער, באמת, אין דברים כאלה. ואני חושב שאחד הדברים החשובים שנוצר עם הפרויקט הלאומי, היכולת שלכם באמת לזהות את המצוינות שבהם, את היכולות של התלמידים, את ההשקעה שלכם, את התרומה שלכם. אני חושב, אנחנו כבר רואים, אני יכול להגיד לכם, כבר רואים באקדמיה, רואים בבוגרים, רואים בבגרויות, רואים בכל העשייה שלי שמגיעים אליי בסופו של דבר לאקדמיה, אני רואה את התוצר, אני רואה את העשייה, אני רואה את התרומה, אני רואה את כל מה שאתם עושים, בסופו של דבר זה מגיע אלינו, ואני כל כך מברך על כך שוב, ותודה רבה לכם, ותמשיכו לעשות את החי, תמשיכו לעשות את העבודה הקדושה וטהורה, ואנחנו חושב, בסופו של דבר, מי שמרוויח בכל הסיפור הזה, זה הקהילה. אני חושב, מעט שנכנסתם, אני חושב שהקהילה הרוויחה, אחוז המקבלי בגרות עלה, אחוז המקבלי תואר ראשון שני עלה, הכל עלה ברוך השם. אני מאוד מעריך את העבודה שלכם, ותודה רבה לכם, תמשיכו, נמשיך לשתף פעולה בעתיד.